צריך להגיע למקום ששום דבר לא אכפת לי, גם למות, לא, שום דבר לא אכפת לי. שחרור מוחלט, טוטאלי. אבל כשאתה נמצא במקום הזה שלא לא אכפת לך. אז אתה גם לא רוצה שום דבר. יפה. נכון. אז איך תהיה, תגיע למקום? אתה לא תהיה. שהוא... אתה לא תהיה. אני מסביר לך, יש שני מקומות. תקשיבי, לצערך ולשמחתך, יש בתוכך שני כוחות. כוח אחד שאומר, הכל טוב ורע באותו מידה, ולא מנסה לשנות, וכוח אחר שאומר, מה פתאום הכל טוב ורע? זאת אומרת, זה יותר טוב, זה פחות, זה לא, והוא מנסה לשנות. הם קיימים בכל מקרה בתוכך. אז רק צריכה לתת לשניהם ביטוי. כרגע יש אצלך ביטוי למקום שאומר, זה טוב זה רע, זה טוב זה רע. מה עם המקום שאומר, זה לא משנה? מה איתו? הוא ישם, הוא מת בכלל. וצריך להחיות אותו, לתת לו גם לסרן במשחק, להוסיף עוד שחקן למשחק, שחקן חיזוק. בדיוק, את השחקן חיזוק, שיהיה לך, זה טוב זה רע, אבל זה לא משנה. זה טוב זה רע, אבל זה לא משנה. במינונים שונים. אבל שיהיה גם את המקום של השווה. לא רק את המקום של האחיזה. כאילו, נכון, זה חשוב שאני אשם, זה חשוב שאני אמרה, הכל נכון. אבל מצד שני, שום דבר לא משנה. אני אמות, יאללה, מה זה משנה? כן, אבל אני לא מקובל להגיע למקום הזה שלא אכפת לך. לא מקובל עליך, אז תמשיך לסבול. זה מה יש. אתה אומר כאילו שאם טוב לך, אתה צריך גם לשאול אותו. תקשיבי, תקשיבי, יש חוקים במשחק. את אמרת שלא מתאים לך, הפחד שלך מהבגידה, נכון? אמרת, אני לא יכולה להיכנס לקשר, כי אני לא מצליחה להיפתח רגשית, כי אני מפחד שיבגדו בי, נכון? כן. הסברתי לך. זה אחד מהסיבות. אחד מהסיבות. אני מסביר לך, חוקי המשחק אומרים, כל זמן שתפחדי מבגידה, לא תצליחי להתאהב. זה חוקי המשחק. תראי, אם את מכירה משהו שיש לך חוקי משחק אחרים, תתייעצי איתו. אני בכל מקרה אמרתי, והחוקים שלי נשאר. עכשיו, חוקי המשחק אומרים, את מפחדת מבגידה, אם זה בעוצמה מספיק חזקה, זה לא ייתן לך אפשרות להתאהב. זה חוקי המשחק. זכותך להגיד, לא מתאים לי להסכים שיבגדו בי, ולהמשיך לפחד מזה שיבגדו בי, ולהמשיך להיות לבד. זכותך להגיד, תראה, אני לא מקובל עליי, לא מסוגלת לחשוב שיבגדו בי, לא רוצה את זה, ולכן תישארי לבד. ותסבלי מזה שאת לבד, כי את לא רוצה גם להיות לבד. נכון שאת, נכון שאת שמחה שאת לבד, כי לא יכולים לבגוד בך, אבל את גם לא ממש רוצה להיות לבד. עכשיו, מה שאני מציע לך, זה אופציה להוסיף משהו למשחק. תלכי לתוך החוקים של המשחק, למקום שאומר, אני לא רוצה שיבגדו בי, שזה מה שעוצר אותך, ולמקום שאומר, אני חייבת להיות בזוגיות, שדרך אגב, אם היא לא הייתה רוצה זוגיות, היא גם לא תפחדת שיבגדו בה. זה בעצם אותו דבר. לבדוק למה אני לא רוצה שיבגדו בי, זה בעצם לבדוק למה אני רוצה זוגיות. זה בעצם אותו דבר. זה בעצם אותו דבר, כי אם לא אכפת לך להיות לבד, לא אכפת לך שבוגדים בך, את לא רוצה שיבגדו בך, את לא רוצה שיבגדו בך. זה זוגיות שלך. זה אותו דבר. לא יהיה אותו דבר. הרון הוא, תיכנסי פנימה, למה אני לא מסוגלת לשבת על הכיסא ולהגיד שזה טוב איך שזה? למה אני בכלל צריכה זוגיות? למה אני לא רוצה את כל הסיפור? עכשיו, השאלות האלה, עכשיו, את לא חייבת לשאול, תגידי, תקשיב, אני לא מוכנה לשאול שאלות כאלה, זה אי אפשר, מתנגדת לכך, אני לא מוכנה להקשיב לדרך כזאת. אוקיי, תשארי במצב שלך, שאת מפחדת מבגידה, ואת לא מצליחה להתאהב, זה גם אופציה. גם, בדרך אגב, זה מושלם באותו מידה. מושלם. זה כל כך מושלם שאני אפילו לא מתעקש לשכנע אותך ללכת לדרך שלי, כי שניהם טובים. עכשיו, אבל אם את רוצה עוד אופציה, תיכנסי למקום שאומר, למה אני בכלל רוצה זוגיות, למה אני לא רוצה שיבגידו בי, ועד הסוף, כי אני רוצה שיאהבו אותי, כי אני רוצה הערכה, כל שאר הסיפורים, ולמה אני רוצה הערכה, ולמה אני רוצה שיאהבו אותי, כי אני רוצה להרגיש אהבה, ולמה אני רוצה להרגיש אהבה, הסיפורים וכל דבר, עד לראשון, כי אני רוצה להרגיש טוב וזה עושה לי טוב. ולמה אני רוצה להרגיש טוב? מי אמר שאני צריכה להרגיש טוב? מה זה לא אומר שאני צריכה להרגיש טוב? להרגיש טוב, אז הבסיס, לא, לא, זה לא הבסיס. שום בסיס. עד הסוף. לא מאמינה לשום דבר, אפילו לא, אני אפילו לא מאמינה שאני קיימת. אולי לא קיימת בכלל, מי אמר שאני קיימת? עכשיו, אם את תשאלי את זה עד הסוף, את תגיעי למצב, וואלה, לא יודעת שום דבר. כבר לא יודעת טוב, לא טוב, קיימת, לא קיימת, צריך, לא יודעת שום דבר בשום נושא. אם הגעת לזה, נגמר המשחק. עכשיו, אין משחק, כי לא יודעת שום דבר, אין משחק. ואחר כך, לצערך או לשמחתך, יש בתוכך כוח שיחזיר אותך לפה ואגיד לך, טוב, עכשיו את רוצה זוגיות. אז זה כוח אחר שיגיד, רגע, אבל את לא רוצה בגידה. אבל אז יהיה בו פרופורציה. שלא אכפת לי, כן. לא, הוא יתאזן. את עדיין לא תרצי שיבגדו בך. במינון נמוך. אבל הוא יתאזן. לא דו במינון נמוך, יכול להיות שאת עדיין תרצי להיות לבד, אבל... אבל יהיה לך את זה בצורה כאילו יותר רגועה, לא מתוך קטסטרופה. מבינת את הבנים? הבנו את הנושא, שאלות על הנושא הזה? אחד הנושאים הכי מפורסם. ואת מה שהסברתי, זה נכון לכל תחום.
כל התלבטות עבודה. זה היה כאלה נובח כי נכנס לכלבה, בוגדת בו. אולי הוא נובח כי הוא מאיים עליה שלא תבגוד בו. אולי הוא נובח מתוך נרבים על זה שהם בכלל מחובקים, אבל הוא נובח כי הוא מפחד שאולי תבגוד בו. כל הכל יום. שמי הכלב השם. כן, בסדר.